זה הריב של הדולפינים. אתה מבין? שמח, אני אסביר לך. פה זה הנגב, המגרש של הפועל באר שבע, בבאר שבע. פה זה החרמון, פה הם גולשים. עכשיו פה, זה אילת, זה הריב דולפינים. זה תל אביב. זה תל אביב. זה תל אביב. אתם רואים את תל אביב? כל זה עזריאלי. נעלתם שם? כן. הכל מחובר. הכל מחובר, הכל סגור. לא זה חיפה. איפה המפתחות? פה אנשים מתגייסים. אני שכחתי שם את על המעבר חצייה. אתה לא מבין! נגד, חרמון, אילת, תל אביב. סולם. טוב. לא! בזמנך החופשי נפגש בחדר אוכל, סבבה? היא לא מבינה את ההסבר שלי. אין לי זמן פנוי, אני צריכה להדריך את אנשים בארץ ישראל. עכשיו, כל זה ארץ ישראל. אנחנו גדולים. פה זה עיראק, לבנון, סוריה, מצרים, והשושלת הצפונית. עכשיו, פה הלבן זה ברוסיה. יש שם הרבה שלג. כן, לא בירה, זה רוסיה. פה זה פרוסקה. פה זה סיביר, ופה זה פרוסקה. טוב. עכשיו פה ישראל, ואנחנו גדולים, אנחנו ענקיים. עכשיו פה, זה ים המלח. בסדר? ופה, יש לנו קרחונים בים המלח. נכון, בתנ"ך יש סיפור על אשת לוט, שהסתכלה אחורה, זאת אשת לוט. למה?